דברים נוספים שכדאי לדעת, תראו, יש פה למשל אפשרות להשעות חשבונות, זאת אומרת עכשיו מישהו קנה אצלך משהו, יש חשבון על המסך, והוא אומר רגע אני רוצה להתייעץ עם האישה, תנו לי כמה דקות, בינתיים אתה ממשיך לעבוד. איך עושים את זה? לוחצים על השעיה, ומכניסים אותו לחשבון מושעה, מספר 1 לצורך העניין. עכשיו אפשר לעשות חשבון למישהו אחר. שילם, יופי, חזר האדם שרצה להתייעץ, ואמר בוא נמשיך את החשבון, אני רוצה לשלם. לוחצים על שחזור, לוחצים על חשבון מספר 1, הוא מחזיר את הפריטים האחרונים שמכרנו לו, לפני שעצרנו. ומפה אפשר להמשיך את החשבון ולסגור אותו בתשלום, מזומן, אשראי, כל צורה אחרת. מגירה זה פתיחת מגירה. השתלטות זה כלי מאוד חשוב, לפעמים אתם צריכים עזרה או תמיכה, מתקשרים אלינו. זה הכפתור שאנחנו מבקשים מכם ללחוץ עליו, לוחצים עליו, ואז רואים מסך עם מספר שנקרא Your ID. יש להקריא את המספר הזה לתומך שלנו. מגירה, פתיחת מגירה. לקוחות זה להוסיף לקוחות, כבר היינו בזה. עריכה, כמו שאמרנו, זה כדי ליצור מחלקות נוספות ומוצרים בתוך המחלקות. מקדם נייר זה מקדם את הנייר. עוד שני דברים שהם חשובים, זה שלח לוגים ושלח DB. במידה וטכנאי שלנו ידרוש מכם לשלוח נתונים של הקופה כדי לעזור לכם, כדי למצוא בעיות. אז יש לגלול את המסך, להוסיס אותו הצידה שמאלה, מושכים את כל המסך עם האצבע שמאלה, ואז לוחצים על אחד מהכפתורים האלה לפי מה שטכנאי יבקש. עוד דבר חשוב שכדאי לדעת, אם נגיד עכשיו אנחנו רוצים להוסיף אמצעי תשלום נוסף שלא מופיע פה, פה הבייסיק זה המחאה, אשראי ומזומן, אבל יש לנו גם אנחנו יודעים ביט, העברה בנקאית, פייבוקס וכו'. אז ניתן למצוא את זה בלחצן הזה שמשמאל לביטול חשבון ומעל הכפתור של האשראי, שם רואים את הסכום לתשלום, לוחצים על הסכום הזה לתשלום, וניתן פה להוסיף מעבר לבייסיק שיש את הכפתורים שנרצה, למשל ביט. נוסיף את זה לתשלום שנקרא ביט, נוסף, ברגע שהוספנו אותו ניתן לבחור בו. אם מישהו בא ומשלם בביט, לוחצים על הסכום פה לתשלום ולוחצים על ביט.